אני עברתי אינטגרציה, לקחו אותי מרחובות דרום תל אביב, משכונת התקווה, ללמוד אצל האשכנזים בצפון תל אביב, לכן אני נראית ומדברת כך. ושם למדתי הרבה מאוד שנים, שאני ברברית, שאני פחות מוצלחת. ואז הכרתי את קרמן מאלון נחמדים, קרמן אלמקיאס, שאני חייבת לה הרבה מאוד. ואיזה לילה אנחנו יושבים באור יהודה, שומרים על איזה משפחה שפינו אותה מהרחוב אל הרחוב אל הרחוב אל הרחוב, עשינו מסוים איזשהו מעגל. פתאום מין אמת כזו שעמדתי מולה, התבהרה, אמרתי לעצמי, אומייגאד. אני מדברת על למה לא לומדים את המורשת והתרבות שלנו בתיכון, ואני לא יודעת, אני כל החיים שלי לא מבינה למה אני לומדת על השואה, אבל לא יודעת כלום על סבתא שלי. ואיך אני נגאלת מלהיות פרחה, ואיך אמא שלי תמיד אומרת, זה היה האמירה שלה, הייתה אומרת לי, גם אם תתחפשי לא תראי פרחה, והמשפחה מאושרת! וסבתא שלי שכבר נפטרה, שחשבה שהשפה שלה נלעגת, המבטא שלה נלעג, אני משתפת עם זה פעולה. שיתפתי עם זה פעולה, כבר לא תהיה פה כפרה. הלעיגו לנו את הבית, את המשפחה, את התרבות. אף גבר אשכנזי במדינת ישראל לא יודע יותר טוב ממני מה אני צריכה כאישה מזרחית. אף לא אחד. תמיד יישב האשכנזי הזה בקבוצה בתוך השיח המזרחי שיגיד מה עם פלסטין. תמיד. לא יעזור כלום. שישבו סביבו 100 מזרחים סופר מודעים, אבל הוא לא מבין שאף אחד לא רוצה לדבר על פלסטינים עכשיו. השמאלן הרדיקלי עומד מול בן אדם מזרחי שצועק מוות, נגיד שהוא צועק מוות לערבים, שזה הנרטיב שלו, ולא מצליח בכלל להבין מה זה הדבר הזה שהבן אדם הזה רוצה שיהיה לו אדמה, ורוצה שיהיה לו בית, ורוצה שיהיה לו ביטחון, ורוצה שיהיה לו ארץ ישראל. הרי בין כה וכה לאנשים האלה אין כלום. כל השנה הזאת, איפה הייתם? נכנסתם לבתי ספר בפריפריה? נפגשתם עם משפחות, במתנסים, מה עשיתם? יש מלחמה בעזה, החיילים שלנו נהרגים, האחיינים של האנשים האלה. אתם מעמידים שלטים של הטייסים הם רוצחים, ואתם רוצים שהעם יתחבר אליכם? זה כאילו אתם רוצים להפסיד. אני בשנים האחרונות מאוד מאוד פעילה בדרום תל אביב, ותמיד אני אומרת, בתוך הפעילות שלי, אני עם התושבים. אני עם התושבים, הם רוצים עכשיו לטעון גירוש, אני איתם. למה? א' כל כי אף אחד לא איתם. בשמאל אף אחד לא איתם. הארגונים, יש להם דוברים ומשפטנים ועורכי דין והקימו שם מעלים, והגיעו העניות של דרום תל אביב, הדרות רחוב של דרום תל אביב, לישון באוהל גם, וסירבו להם. אמרו להם, לא, אתם לא תשנו פה. ואז כשאלה נאבקים על החיים שלהם, יש שם מסכנות שלא יוצאות מהבית אחרי 5. לא יוצאות, יש שם אונס מטורף. אז יבואו אלה מסכות אתם, אתה יודע מה הם יגידו לך? אבל גם הישראלים אונסים. כשהם אומרים, בואו נחלק את העוגה שווה בשווה, בואו נדאג שעיריית תל אביב-יפו תשלח משאבים לדרום תל אביב, כדי שיוכלו לחיות זה לצד זה, אריתראים לצד התושבים המקוריים. יגידו לך, התושבים בדרום תל אביב, ממש לא, והם צודקים, ב100%. זה בואו ארגוני זכויות אדם ויגידו, עכשיו פתרון חדש, פיזור. בואו נעשה פיזור. מה זה אומר? שהאריתראים הם למעשה בקר, כן, מעלים את הבקר הזה על רכבים ומפזרים. אתה יודע כמה קיבוצים נעמדו בתור כדי לקלוט אותם? יש לי על האוטו מדבקה שכתוב עליה די לקיבוץ. 100% מהאוכלוסייה, 86% מקרקעות המדינה. שלהם חוסר הצדק הגדול ביותר במדינת ישראל. זה. ילדים שחיים בקיבוצים הם ילדים הרבה יותר בריאים מאשר ילדים שחיים בפריפריה. עכשיו אתה רואה אנשים בגליל ים בונים בתים על שטחים של, לא יודעת כמה שטחים האלה שווים, מיליונים, שקיבלו אותם במתנה. זה גזל, זה שוד. עכשיו מה זה ועדת הקבלה? זה הדרך שלהם מסנן החוצה, ערבים, אתיופים, מזרחים, לא רוצים פה. ככה מסננים אותם החוצה, כנס היום לקיבוצים. תגיד, אוקיי, בטח האוכלוסייה התגוונה קצת, לא? הוא יבוא לוועדת קבלה באיזשהו קיבוץ, מישהו יקבל אותו? לא נראה, לא נשמע, לא מדבר ולא חושב כמוהם. יגידו לך, ייבשנו ביצות. נו, שיקפצו לי, לסבא שלי לא ייבש ביצות, הם לא ייבשו ביצות, הם פיקדו על מי שייבש את הביצות. אמר זחלקה, תביאו לי מוות לערבים, אני מעדיף מאשר תאבנו שלום הלחם של האשכנזים. אין בעיה. אלה שרים הבאנו שלום הלחם ומפילים פצצות על הבתים של הילדים שלנו, ואלה שצועקים מוות לערבים, והמקסימום שהם יכולים לעשות זה לשתות בסוף היום כוס תה עם החבר שלהם, בשוק.
כמו שסבתא שלי, זיכרונה לברכה, הייתה עושה. היה לה חבר ערבי שנים. הם היו יושבים כל סוף יום, היא הייתה מוכרת פטרוזיליה ופיתות, הוא היה מוכר תה, ובסוף היום הוא היה מכין לכוס תה, והיו יושבים לשתות את זה שלהם, והיא הייתה אומרת לו מוות לערבים, והוא היה אומר לה יטבח אל יהוד, והם היו חברים הכי טובים. הגמוניה יוצרת מחלה, ואחרי זה מתפרנסת ממנה. אתה יכול להיכנס היום לכל הפנימיות, הוסטלים, תנועות נוער, מאיישים את התפקידים, כל האנשים שיש להם פריבילגיה לה, יש תפקידים כאלה. אתה פוגש אוכלוסייה שהעיסוק שלה, שהיא צריכה להתעסק בחומר שנראה לה פסול, חריג, נחות. הנער שנמצא מולה נראה לה ארס. נראה לה כמו משהו שהיא צריכה להציל, ולהציל מתוך השקפת העולם והערכים שלה. כשעובדת סוציאלית צריכה להיכנס לבית של אימא מאוד מאוד ענייה, מזרחית מאוד, עם חטא ועין וחמסות על הקירות והבבסלי, ורואה את העוני שיש בתוך הבית הזה. וכותבת תזכיר לבית המשפט. צריך להוציא את הילד הזה מהבית. מה את, ילדה בת 23, 24, יודעת על החיים האלה? יודעת על החיים של אלה. מה את יודעת? את מסתכלת עליהם, ואת רואה משהו נחות ממך. אבל היא זבת חותם, חצופה. את לא יותר טובה מהם בכלום. הדבר היחיד הוא שאת קיבלת משהו שמהם נמנע. מהם זה נמנע כי זה נמצא אצלך, כי יש חוסר איזון וחוסר צדק בחלוקה.